אז היי לכולם, חיה שווה לסרטון. אז היום אנחנו פה עוד פעם ביחד עם הארון שלי. אני עושה לכם עוד פרק בסדרת דיקלטר של הארון שלי, והיום אנחנו הולכות לעשות את המכנסיים. אני עכשיו בשמלה. תכף אני אחליף בגדים ונתחיל לעשות מדידות של המכנסיים, להראות לכם איזה מכנסיים אני זורקת, איזה מכנסיים אני אוהבת, ואיזה מכנסיים אני משאירה. כל מי שעדיין לא ראה את הפרק הראשון בסדרת של דיקלטר של הארון שלי, של השמלות, אני אשאיר לכם לינק למטה בתיבת המידע, כדי תוכלו לראות, אני בעצם עושה סדר מחדש בארון שלי, מוציאה את הבגדים, מודדת, לא מודדת, מצליחה ללבוש, לא מצליחה ללבוש, ופשוט ביחד איתכם מחליטה אם אני משאירה את הבגד או שאני זורקת אותו, או שאני כמובן מעבירה אותו הלאה. כל מי שעדיין לא נרשמה לערוץ, אני מזמינה אותה להירשם לערוץ, פשוט ללחוץ למטה לכפתור האדום שקומו סאבסקרייב, או להירשם כמנוי ולהצטרף למשפחה שלנו. כשנתחיל, בואו תרשמו לי למטה בתגובות, מתי הייתה הפעם האחרונה שאתם עשיתם סדר בארון, בין אם זה להסתכל על הארון, להעביר דברים, להוריד דברים, לזרוק דברים, להעביר דברים הלאה, לתרום דברים. מתי הייתה הפעם האחרונה באמת שהצלחתם ועברתם על הארון שלכם ובאמת סידרתם אותו בצורה שהיא חכמה, בצורה שהיא יעילה ובצורה שבאמת אתם יכולות לראות ולהשתמש ולוודא שאתם באמת משתמשות בהכל בצורה יעילה? אז תרשמו לי את הכל למטה בתגובות. אז נסיים את החפירות ובואו נתחיל. אז המכנס הראשון זה מכנס מקסטרו. אני עם המכנס הזה כבר בסביבות השנתיים, משהו כזה. הוא סקיני למטה. בעיקרון מאוד, מאוד מחמיא. אני מאוד אוהבת אותו. יש לי מכנסיים אחרים שיושבים הרבה יותר יפה ממנו. אני חושבת שזה לא שהוא יושב בצורה הכי יפה, אבל יש הרבה יותר מכנסיים שיושבים הרבה יותר טוב ממנו. אבל עדיין זה מכנס שחור שטוב ללבוס, זה טוב שיהיה, אז אני לגמרי משאירה אותו. הג'ינס הזה הוא ממנגו, והאמת היא שקניתי אותו לא מזמן. הוא מעולה, הוא כאילו, עם זאת הבטן שלי, הוא כאילו קצת מתחת לפופיק. הוא יושב ממש ממש יפה, לא בטוחה אפילו שורים במצלמה עד כמה יפה הוא יושב, ואני אוהבת אותו, אני ממש אוהבת אותו. אז גם אותו אני משאירה, אני חושבת שהוא מאוד מאוד מחמיא, ואני אוהבת גם ללכת איתו הרבה לעבודה בגלל שהוא נוח. הג'ינס שלו זה לא ג'ינס, ג'ינס כזה שהוא קשה, זה ג'ינס שהוא רך. המכנס הבא, תקשיבו, אני מתה עליו. אני יודעת שזה נראה כמו פיג'מה קצת, אבל אני מתה עליו. זה מכנס מ-21st, לא, מפולנבר. קניתי אותו שנה שעברה, והייתה תקופה שבאמת סוגי המכנסיים האלה, אתם יודעות, האלה ש הם כמו כזה חקיקה, כי אני לא יודעת אפילו איך קוראים לזה, היה באופנה, וקניתי לעצמי גם אחד כזה, והאמת היא אני ממש אהבתי אותו, אבל לא לעבודה או ליומיום, פשוט לאחרי צהריים בשפלטות בערב, בשישי בערב בבית, לעשות עם קייסי הטל וכל מיני דברים כאלה. אני עדיין מאוד אוהבת אותו. דוגרי להגיד לכם, הוא קצת התקצר לי בכביסה, אבל יש לי הרגשה שזה משהו שאני עשיתי ולא עליו דווקא משהו של החברה. אני מתה עליו, הוא כאילו, הוא הכי נוח ביקום, אז כן, אז אותו לגמרי אני משאירה. אז את המכנס הזה אני מאוד אוהבת, אני לא חושבת שהוא ממותג או משהו, נראה לי שהוא פשוט, אתם יודעות, מהחברות האלה שיש אתם בקניון, שזה לא איזשהו מותג כמו קסטור, רנואר, דברים כאלה. להגיד לכם דוגרי, אני מאוד אוהבת אותו, גם בגלל הצבע, הצבע מאוד מחמיא לי, כחול זה הצבע שתמיד החמיא לי, אבל גם בגלל שהוא כזה סקיני והוא נחמד והוא מאוד מאוד יפה. הבעיה העיקרית שלי איתו כמובן זה הגזרה. הגזרה, פה הפופיק שלי, הגזרה שלו נמוכה, מה שגורם לזה שאם אני יושבת, כל המכנסיים שלי יורדות למטה והתחתונים שלי עולות. אני כן לובשת אותו עדיין מדי פעם, בימים שבו אני לא מוצאת שום מכנס אחר ללבוש, או שהכל בכביסה, או שבאמת אין לי ברירה. אז אני חושבת שאני משאירה אותו רק בגלל שאני כל כך אוהבת אותו, אבל אם אני עולה עוד מידה, זהו, הוא עובר הלאה. המכנס הזה ממנגו, וזה בנות הקשיבו אהבת חיי האחרונה. אם עדיין לא הלכתם, מדדתם אותו, פסות מכנס שהוא דמוי אור, איך הוא תמדדו? הוא מעולה. זה מכנס ממנגו שהראיתי לכם באחד מהרולים האחרונים שלי. הוא יושב יפה, כל פעם שאני לובשת אותו אנשים אומרים לי, וואי מרינה, הרדת אני כזה, לא כפרה. זה המכנסיים, זה נטו המכנסיים. אני אישית מאוד מאוד מרוצה ממנו, וגם אותו אני משאירה. אז הג'ינס הזה זה ג'ינס מלי קופר, קניתי אותו לפני כמה שנים אני חושבת, ואני חושבת שזה הג'ינס שלי קופר הכי טוב שיש לי. אם אני לא טועה, הוא מדגם של לולה, הוא פשוט מכנס שהוא מכתב, הוא יושב מאוד מאוד יפה על הגוף, ואני פשוט אוהבת איך שהוא יושב, אני חושבת שזה הג'ינס הכי חרוש שלי ever. אז כן, גם הוא נשאר. נכנס ורוד של פוקס, אני לא אנסה אפילו להיכנס אליו, אני יודעת שאני לא אצליח, גם במיוחד בגלל שהוא בגזרה שהיא נמוכה. אין סיכוי בעולם שאני אצליח לסגור את זה על עצמי. את זה אני מעבירה הלאה. נכנס נוסף שלי קופר, הבעיה היא שזה נכנס שהוא קצת הרבה יותר מכתב, והוא פשוט קטן עליי. השמנתי, אני לא מצליחה להיכנס אליו. הגזרה שלו מהממת, זה מדגם היי לולה, וממש אהבתי אותו. כאילו, אני עד היום אוהבת אותו, אני לא מוכנה לזרוק אותו. אני כן משאירה אותו למקרה ואני מתישהו אחזור למידה שלי, אז כן.
אותו אני משאירה. זה מכנס מאוד מאוד ישן. אתם יכולות לראות עד כמה הוא ישן. יאללה, בוא נמדוד. אני יכולה להגיד שחזרתי אז למידה שלי מלפני שנתיים, משהו כזה. זה מכנס הזה אני אפילו לא יודעת מאיפה הוא. אני רק יודעת שזה כביכול ג'ינס, ג'ינס שהוא סטרץ', שנוח ללכת איתו, אני תקופה מאוד ארוכה, אהבתי אותו. הוא מאוד ישן, הוא כבר בלוי, אי אפשר ללכת איתו. אתם יכולות לראות שיש פה כבר את הפסים האלה. יש עליו כל מיני סימנים כאלה של... כביסה שהיא לא טובה. אותו אני מעבירה הלאה. נכנס נוסף מקסטרו, שכחתי שהוא קיים להגיד לכם את האמת. זה אותו דבר כמו הדגם שהיה של השחור, זה אשכרה אותו הדגם, רק בצבע די דברים כאלה. שכחתי שהוא קיים, בואו נודה באמת. לא לבשתי אותו כבר הרבה זמן מאז החורף. אני פחות אוהבת אותו, כי אני לא אוהבת איך הוא יושב. בגלל שהוא טוב עליי והכל, והוא עולה. אני לא אזרוק אותו, אז אני כן אשאיר אותו. אז את המכנס הזה קניתי גם בלי קופר. המכנס הזה גם, האמת הוא כבר הרבה זמן אצלי, ואני פחות אוהבת אותו, בגלל שאני לא אוהבת את איך שהוא יושב. זה עושה לי כזה את המדות של הגמל, ואני פשוט לא אוהבת את איך שהוא יושב. אני בכל מקרה משאירה אותו כמובן בגלל שהוא טוב עליי. המכנס הזה הוא מתמנון, קניתי אותו לפני חושבת 4 שנים. 5 שנים, הוא נראה מעולה, הוא נראה כמו חדש. מכנס מחמיא עם גזרה מאוד גבוהה, כמו אתם יכולות לראות קצת לפופיק, והוא בעיקרון מכנס שהוא סבבה, הוא קצת צפוף לי. אני חייבת לציין שאני פחות אוהבת את המכנס הזה, בגלל זה, אתם יודעות שזה כחול, ואז יש את השפשופים פה. אז אני אישית פחות אוהבת מכנס עם שפשופים, אבל הוא עדיין כאילו בעיקרון מאוד יפה, מחמיא, כשאין לי מה ללבוש, אני לובשת אותו, אבל בפועל אני משאירה אותו בגלל שהוא טוב. אז המכנס הבא הוא גם שלי קופר, אני מתה למכנס הזה, זה פשוט מכנס מהמם, יש לו קרע אחד פה, אני אשאיר לכם תמונה שלו, כשאני לובשת אותו מהאינסטגרם שלי, אני מתה עליו, הוא מאוד מאוד מחמיא, הוא סקיני כמובן, ויש לו גם כאלה ריפוטים, אתם יודעות שהחיתוך הלא ישר, הוא מאוד מחמיא, הוא מאוד מאוד יפה, בהחלט אחת מהקניות היותר טובות שעשיתי. המכנס הבא זה מכנס ממנגו עם הריפוטים. זה שראיתם אותו, שראיתי לכם בהול הקודם. אני חייבת לציין שהוא עבר כביסה 2 מאז, והבד מאוד מאוד קשה. קצת הופתעתי, אני חייבת לציין, אני לא בטוחה שאני אוהבת את זה, אבל אני מתה על המכנס הזה, הוא מאוד מאוד מחמיא לי, הוא מאוד מאוד הסגנון שלי. יש לו גם את הריפוט למעלה פה, ויש לו את כל הריפוטים האלה פה, ואני מתה על המכנסיים האלה, הן מהממות והן מאוד מאוד מחמיאות לי. למכנס הזה אני קוראת מכנס שהמוכרת גרמה לי לקנות אותו. גם מכנס שלי קופר, אתם יכולות לראות שיש לי הרבה מאוד מכנסיים מלי קופר, בגלל שאני באמת אוהבת את האיכות של המכנסיים שלהם. מדובר במכנס ג'ינס רגיל פשוט, הוא היה בסייל, הוא עלה לי 100 שקלים, והוא מכנס שהוא מכנס גבוה. הבעיה היחידה שלי זה שאני בלי קופר מידה 29, זה מידה 28. הצלחתי ללבוש, הצלחתי ללכת איתו, והמוכרת אמרה לי, אל תדאגי, הוא יתרחב. הוא לא יתרחב. הוא בינתיים מחכה בצד עד שאו שאני ארד במשקל וארזה, או שהוא פשוט מחכה עד שימאס לי לחכות והוא פשוט יועבר הלאה. אני לא יודעת עדיין מה אני עושה איתו. נכנס מ-Forever 21 שחור שקניתי בזמנו לעבודה לפני 2 שנים. האיכות של המכנסיים של Forever על הפנים, באמת, אני לא יודעת אם כל המכנסיים שלהם ככה, אבל על הפנים תראו איך הוא נראה. הוא נראה מרופט, הוא נראה במצב זוועתי, והסיבה היחידה שאני לא מעבירה אותו עליי, כי אני רוצה שיהיה לי את העומדות, מכנס הרוס למקרה ואני אצטרך. מכנס נוסף שתם זמנו, אני אפילו לא יודעת מאיזה מותג זה, זה גם עוד מכנס שהוא לא ממותג. אתם יכולות לראות איך הוא נראה, גם אותו אני מעבירה הלאה. המכנס הראשון שלי ever מלי קופר, וכל כך כל כך אהבתי אותו, זה בעצם המכנס שגרם לי להבין שאני אוהבת את החברה הזאת, שאני אוהבת את הבדים שלהם, שאני אוהבת את המכנסיים שלהם. אין שום סיכוי ביקום שאני אצליח להיכנס למכנס הזה, אני אפילו לא יודעת ממתי הוא, מלפני שנים, משהו כזה. כן, אז אני לא יודעת למה אני משאירה אותו, ואני חושבת שאני אעביר אותו הלאה. זאת הייתה עוד התקופה שבה גזרות קצרות היו באופנה, שתבינו עוד כמה המכנס הזה ישן. מכנס מיופ, למי שזוכרת את הרשת הזאת, אני מאוד אוהבת את המכנס הזה, מאוד מחמיא. הוא לא המכנס הכי גבוה מבחינת הגזרה, אבל הוא כזה סוג של באמצע, הוא מאוד מאוד מחמיא. האמת היא, עד לפני שבוע שעבר הוא עלה אליי, כי כאילו לבשתי אותו שבוע שעבר, ועכשיו שבאתי למדוד אותו הוא פשוט לא נסגר. אז אני משאירה אותו, כי לפעמים יש לי את הקטעים האלה שאני עולה ויורדת. נכנס מסטרדיבריוס, מי שראתה את ההול סטרדיבריוס האחרון שהיה לי בערוץ באוקטובר ככה, ראתה אותו, הוא מאוד מחמיא, הוא מהמם על הגוף, אני באמת מתה על המכנס הזה. זה לא ג'ינס, המכנס רגיל, זה כזה סוג של, אתם יודעות, המכנסי האלגנט האלה.
קניתי אותו בשביל סדנה שהייתה לי בעבודה. הוא מאוד מחמיא, אני ממש ממש אהבתי אותו. הבעיה היחידה שלי שנכון להיום הוא לא נסגר. כן, הריצ'ראץ' הוא מכנס בגזרה גבוהה, אז הריצ'ראץ' מאוד מאוד גבוה, הוא פשוט נתקע לי באמצע. אני משאירה אותו בגלל שהוא היה גם יחסית, כאילו, יחסית עלה, וגם מכנס, זה מכנס חורף כזה, זה בד שהוא מאוד מאוד חם. כמו שאתם יכולות לראות, והוא לא מתאים גם ככה לקיץ, אז אני כן אשאיר אותו במידה ואני ארד. אפילו לא יודעת ממתי המכנס הזה. תראו איך הוא כבר נראה. כן, עד לא מזמן הייתי עוד נכנסת למכנסיים האלה. שנה שעברה נכנסתי למכנס הזה. זה מכנס שהוא לא ממותג או משהו, והוא היה מאוד מאוד יפה, זה פשוט המכנסיים האלה שהם עד לפה. והמכנס עד לפה, עם הגופי הלבנה היפה. כן, אז הגיע להעביר אותו הלאה. לא מדדתי אותו, האמת, אני יודעת שפשוט החוץ אני לא יכולה לצאת איתו, יכול להיות שאני אשאיר אותו לבית כזה, להשתובב בבית, אז כן. גם זה אני יכולה להגיד לו, ביי. אז זהו בעצם, זה היה כל הסרטון. מקווה שעברה לכם שפיינים הרבה כיף ומקווה שנהנתם מהסרטון. אם עדיין לא נרשמתם, זה הזמן להירשם. תחצו למטה על הכפתור האדום שקוראים לו סאבסקרייב או להירשם כמנוי. ותצטרפו למשפחה שלנו, ואני אראה אתכם כבר בפעם הבאה. ביי!